היום שבת, 4 בדצמבר, אנחנו מתחילים את מסלול נחל שחרות. מסלול יפה, דרך ואדי שחרות. ואיך יוצא את זה 7 קילומטר, 6-7, הכל בירידה. יאללה, קדימה, נראה את הנחל. אוקיי. כן, דגל למעלה, זהו, יפה. יפה, תשארו רגע ככה שנייה בדיוק. הכל הכבוד. אבל שירה עוד לא הייתה. ספר את הבדיחה על ההוא עם ה... רגע. תקדמו, תקדמו. הלאה חבר'ה, להתקדם, אין מה לעשות, יאללה. הנה הדגל, אוו! אף אחד לא תפס אותו, מה? אנחנו פה הפסקה האחרונה לפני הירידה לכביש. עד עכשיו הלכנו בערך איזה 7-8 קילומטר, משהו כזה. יש פה נוף יפה. נגיע פה ליישוב יוסף נמצא. עשו נחמד, נהננו מאוד.